No, era todo este poco, mami. Regala la historia, regala el doctor, regala. Venga. Ah, wer mal trick. Buena, te me zulam las panim, aje. מצולם שאתה מנסה להתנקש בי. וואו, וואו, אתה נופל עליי עוד פעם. תרים את האופנוע. לא הכל. תרים, אין לך ברירה. כן, פיקס, נו, סטנגס, תעלה. תעזור לו. למה אתה מחבא אותו ומפסיק? אין שפשוף, אני שולח לך חבל. אני רואה אותך אף עליי. איזה כזה גדול זה. הלאה, כיום יש נפילות ליגה. תן, לא לפחד. יופי, טוב מאוד, תן, לא תפחד! בסדר, עליתי. עלית, אבל למה... תן שפשוף, אני שולח לך חבל. אני רואה אותך אף עליי! איזה כזה גדול זה! הלאה, כיום יש נפילות ליגה. תן, לא לפחד! יופי, טוב מאוד, תן, לא לפחד! בסדר, עליתי. עלית, אבל למה... תראה מה זה, הצמיג הזה גמור, ותראה איזה אחיזה יש לו.